ירושלים, המקום בו מיהר אברהם לעקוד את בנו במצוות האלוקים. המקום אליו נחשפו במשך 2000 שנות גלות. שם בגלות התרחש אחד האסונות האיומים של העם היהודי, השואה. ומתוך העקדה, מתוך הרג והשמדה, נולדה רבקה להורים ניצולי מחנה השמדה אושוויץ כעוד מוצל מאש. מתוך כך גדלה, ועל יסודות אלה הקימה את ביתה. היא ממש הייתה אישה טובה, עם לב גדול מאוד. אין דבר כזה, אין, בכל דבר. כשהיינו ילדים שיחקנו בחולות על שפת המים הגדולים איבדנו דלי של פח וחף של פח עם המצנחה נשרה דמעת ילדות של ילד מתייפח דבר לא עוד דבר לא עוד כשהיינו נערים טיילנו בחולות עם נערות מטלטלים פרח נפל נשמת לחול אמו הלכה עבדה דמעת עינות במקום שאין איש תשתדלי להיות אישה כמו רבקה כל דבר שהיה צריך לעשות, היא הייתה שם. העיר ירושלים ויושביה מקבלים היו את עולי הרגל 3 פעמים בשנה בחסד ובברכה. וכמו ירושלים, כך גם רבקה. הבית פתוח והלב מלא. כל דבר שהיה לי ככה מונח על הלב, הייתי הולכת לדלת שלה. רבקה, לא היה לה זמן, כן היה לה זמן, היא בטלפון, לא... קודם כל, כל הזמן בטלפון, כל הזמן עם האוזן, עם הרגשות שלה אליך, אליי. כאילו אני יחידה בעולם, כאילו הבישול לא עומד, כאילו הילדים לא מתרוצצים, ומקשיבה וזוכרת ולא שוכחת בפעם הבאה לשאול מה היה אז כשסיפרתי ככה וככה. והדבר הכי שידעתי שזה לא הולך הלאה. כי ידעתי שיש לה המון חברות ואף לא שמעתי רכילות. ויש לה זמן להקשיב לי ואומרת לי כמה שהיא שמחה שאני מתקשרת אליה וכמה שמה שאני אומרת לה חשוב לה. והיא נותנת לי הרגשה שכל הזמן הוא לרשותי ושהדבר הכי חשוב לה עכשיו באותו יום שישי אחרי צהריים שבטח היו לה 20,000 מטלות זו שיחת הטלפון איתי והברכה שלי וזה אומרת אני לא יודעת אם אני בירכתי אותה אבל בכל אופן היא עם התגובה שלה נתנה לי שיעור באמת לחיים הולכים בשבת אחרי הצהריים לטייל ואין מישהו שלא עוצר לידה שלום חיים פה, שלום מוישלה ומה נשמע, וזה לא סתם מה נשמע אלא באמת זה רוצה לספר על התוכנית שהיא הכינה והוא רוצה להגיד לה משהו, אז היא מקשיבה, תגיד לי באמת מה היה לך ככה ומה היה לך ככה והקשב הזה, ואני אומרת יאללה רבקה בואי יאללה ולא, היא צריכה עד הסוף לשמוע והיא פשוט ישבה שם והתחילה לבכות מזה שיש פה משפחה בבית אל שהיא אישית לא ידע על קיומה, לא ידע לעזור לה. איך קורה אבלה חברתית כזאת מתחת לאף שלי? זה לא מתאים לי, זה לא יכול להיות שזה יקרה. רגע, שהצלחת תתנפץ למספיק שברים. מדוע? יש לו ברוך השם, רבקות נדירות, ורגבקים נפלאים. וכולם, בעזרת השם, יקימו למשפחה ולזכרות. שיהיה לברכה. היו אצלה ארוחות, זה תמיד היה מגוון עצום וכמויות אדירות ותמיד תאכלו. הייתה מבשלת מרק, חמים, שום, אוכל, הכל, אצלה, כל דבר, ענק, ענק, הנה זה מלא. הייתה נכנסת כל בוקר למתנס,
שתי שקיות אוכל בידיה, שקיות מקולת, מלאות סנדוויצ'ים, גבינות, ירקות. קודם כל, יושבת, פותחת, פורסת, תמר, מה לשים לך בסנדוויץ'? בצי, מה לך? רבקה, הבאתי אוכל מהבית, אני לא רוצה. מה לשים לך בסנדוויץ'? מה, את יודעת להכין לעצמך סנדוויץ'? אני כבר מרבורחת, מה את רוצה, גבינה כזאת או גבינה או קוטג'? מה את מעדיפה? שאין אמא או שאין אבא, אז הבן אדם הוא לא שלם. ואבא, מה שזה קרה, הוא חצי בן אדם. אבל אני מרגיש בתוכי, בפנים, שבליל בשבת הבוקר, שהיינו שם ארבעתנו, ואמא עלתה השמיימה, שכאילו בכל העלייה שלה, ואבא, כאילו היינו ארבעתנו שם, ואבא גם עד שם, אז חצי, כל מלא תכונות מאמא עברו לאבא. אני רואה הרבה פעמים את באבא את אמא. אבתי הראשונה והיחידה, בא לי לבכות. פה זה לא בחתונה. נשאיר לך כמו בבר מצווה. מה? נשאיר לך כמו בבר מצווה שתוך כדי. ואבי ילדינו. אדם חי את חייו, גדל, מתחתן, יולד ילדים ומגיע לגיל 50. נראה פשוט לא ברור מה הקשר בין שמוליק וגיל 50. הלא הוא צעיר לנצח. נראה כאילו התחתנו רק לפני כמה שנים, והנה היום אנחנו חוגגים לא רק את שנת החמישים שלך, אלא שני עשורים לנישואינו ועוד כמה שנים. נראה כאילו התחתנו רק אתמול, והנה כבר ארבעה נכדים. נראה כאילו רק אתמול התחתנו, ואתה הגעת בבנק ישראל לתפקיד בכיר. נראה כאילו רק אתמול התחתנו, והנה כבר שלושה מילדינו נשואים ברוך השם. ועל כל אלה, מה נאמר ומה נדבר? תודה על הטוב שהקדוש ברוך הוא. זה לא, יאי, יאי, יאי. שיחיה לנו רפק, אני שמחה שאתה מתחיל בשיר, אתה לא כל כך בשירים. אוי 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 שעד מות. תודה, תודה על הטוב שהקדוש ברוך הוא גמל עמנו ואיתנו. תודה לך שמוליק היקר על הסבלנות, על הטוב שאין בו גבולות, על היחס החם לילדינו ולי, ועל היכולת האדירה שלך לסלוח ולבחול. אבל מעל הכל, האהבה ויכולת הנתינה שיש בך כלפי עובדיך, חבריך, משפחתך ורעייתך. את מצוות כיבוד אב חשבתי שאני מכירה, אבל משהכרתי אותך, הבנתי כי הדוגמה שלי היא אתה. שאתה הצבת בפניי את הדוגמה האישית שממנה אני צריכה ללמוד, וכל ילדינו אחרינו צריכים לדעת וללמוד. מה שעשית עם אבי זיכרונו לברכה ואימי, אין דומה לו. והיום אתה עושה את זה בהמשך עם הוריך העיקרים. ואם יש חס וחלילה איזו נפילה במשפחה, מיד אתה שם, תומך, מחזק, מעודד, בלי הרבה מילים, עם הרבה מעשים. בכל עצב ונפילה אתה מיד נמצא, ולידינו וליד כל אחד מאיתנו כל הזמן, ליד כל אחד מן הילדים, בלי התחשבות לעתים בצרכיך, ובלי צורך בתודה. תנו לי לעשות, ואני לצדכם, תומך, אוהב ומחבק. אבא למד ממני את מלאכת הנישוק. אצל אייזנבך לא היו מחבקים כל כך ומנשקים. אצל סמלר זה בא תמיד בכל הזדמנות. וכך נהיה גם אבא שלנו נשקן ומחבק בלי סוף. וזה כיף. כי תמיד יודעים שאבא לא שואל, לא מטריד ולא מתערב. רק אוהב ונותן. מי ייתן ב-50 השנה הבאות עלינו לטובה יהיו בלי ימים... בלי טיטולים. עם הרבה. יהיו ימי פריחה, שגשוג, אהבה ואחווה, שלווה ורעות,
אני תפילה לבורא עולם שייתן לנו רוב בריאות, שמחה ואהבה, וכל זה שישרור תמיד בינינו, לנו, לילדים שלנו, לחתנים, לקלות, לנכדים, הנמצאים ועוד אלו שיצטרפו למשפחה הנפלאה שלנו. אני אוהבת אותך מאוד ומקווה בעזרת השם עד 120 יחד איתך בשמחה. אמן. אמן. קודם כל אני רוצה לומר שהיום זה גם יום הנישואים שלנו, שלי ושל רבקה. כולם מסתכל לשם, לא מסתכל. רגע מצלמה תסתכל. כן, קודם כל. הדבר הכי מוצלח שעשיתי בחיים זה להתחתן עם אמא. זה הכי מוצלח שעשיתי. הצלחה הכי טובה שלי. ירושלים לא פחות מ-70 שמות נקראו לה. ריבוי שמותיה של ירושלים מעיד על ריבוי פניה של העיר ועל הססגוניות שבה. כך גם רבקה. ריבוי חבריה והקשרים המגוונים שיצרה מעידים על אופיה. היא הייתה קשורה להמון אנשים. היא פשוט אהבה אנשים. היינו בזמנו שיוצאים לאיזה שבת עם המתנס או עם משהו, תמיד היא ידעה לדבר. לא היה מצב שהייתה צריכה לחשוב 20 פעם, הייתה רגע חושבת ושולפת. היא פשוט הייתה מגיעה עם האוטו איזה פעם בשבועיים, והיינו במתקנים, אז הייתה עוצרת במתקנים, פותחת את הבגאז', מתחילה להוציא, אז כל הילדים שהיו במתקנים נוספים מסביב, הייתה מתחילה לחלק לכולם ממתקים. תוך דקה כולם הכירו אותה, את השמחה שלה, לא כי היא השתלטה לכולם, אלא בצורה כזאת כיפית, כולם רצו להידבק בכיף שלה, בשמחה שלה, בטוב שלה. אצלנו בהמונה היא קפצה לבקר, אומרת שלום לכל השכנים, כולם מכירים אותה. היא השתתפה בכל הסרטים של הסניפים, תמיד הייתה כאילו כוכבת הסרט, תמיד בסוף מראים את רבקה אייזנבך, אומרת איזה דבר לנוער. פעם אחת התייצבתי אצל רבקה כדי לנסוע על איזושהי הופעה שהיא ארגנה. זה תמיד היה למנהג, אם תבואי להצגה, יש הצגה טובה, תבואי, אפשר לנסוע איתה? כן, אין בעיה. אז התייצבתי בזמן. ליד הרכב שלה, ולאט לאט מנסות עוד נשים, 1, 2, 3, 4, 5, וגדולי אוטו, 6, 7, 8, 9, רבקה, אני אומרת לה, 10, רבקה, תגידי לי, איפה הם יכנסו כולם? הם עדיין לא יודעת, אז למה אמרת להם? הם ביקשו, אז אמרה, למה אמרת להם? לא יכלתי להגיד להם לא, לכי תוציא את האוטו שלך ויאללה יאללה, ניסע בשני רכבים. וזאת הרבקה, זאת אומרת, אין לה בעיה בלהגיד לא, עד כדי רצון לחנוק אותה או פשוט להתגלגל מצחוק. הייתה תוך שנייה, הייתה חברה הכי טובה של מהנהג עד התאורן, היא הייתה חברה הכי טובה של כולם. תוך שנייה רצו שם דחקות וקטעים, ולא נראה שיש מישהו שיצא מבטל בלי לדעת מי זאת רבקה. כאילו, זה מין אגדה ממתנס בטל, רבקה. כל אחד, גם אם היא לא מכירה אותו, זה בן אדם שהכי אכפת לה ממנו. ואם היא מכירה אותו, אז על כל אחד יכולה להגיד לי, זאת החברה הכי טובה שלי. אני צעירה ממנה בכמה שנים, והיא תמיד נתנה לי תחושה שאני מהחברות הכי טובות שלה, והיום אני מגלה שיש עוד הרבה כמוני. האש תמיד בערה בה. כל דבר היה לה חשוב עד עומק נשמתה. היא לא הייתה מוכנה לוותר על שום דבר. בטל בשבילי זה כל מה שאני אוהבת. זה אנשים אהובים, זה יישוב נהדר, זה משפחה שחיה כאן ומרגישה כולה שייכת לקרקע הזו. זה בשבילי כל העולם כולו. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. רבקה הייתה אשת ספר וחוכמה אמיתית. אחת מהאהבותיה הגדולות היו הספרים. אמא מאוד אהבה ספרים. אם תציץ כאילו בכל מה שנמצא מאחורה, אז תראה את כל הרימות ספרים שיש פה, ויש עוד משהו כמו 3 ארונות כאלה בבית. זה לא בא ללכת לחנות ולקנות ספר, אבל כל ספר יש פה בו את ההקדשה. אוריה חמודה מאוד, כבר יודעת לקרוא ורק בכיתה א'. קירי הרבה ותקנית. לנועם נכדי היקר, ספר מתנה לנועם היקר, ברכות והצלחה בכל, שבעזרת השם תאהב הרבה ספרים. לרגל יום הולדתך, אני מעניקה לך ספר חשוב זה.
מתנה צנועה זו נותנת לך לבר מצווה. מחזק את התורה צמוד ללבך כל הזמן, התפלל קרא ובקש בקשות מהקדוש ברוך הוא. אל תשכח ואל תוותר על התפילה יום יום. רחל היקרה, חיים שתהה בנו אהבת תורה ויראת שמיים. הסידור יעזור לך להגיע לאהבת תורה ויראת שמיים וילווה אותך 24 שעות ביממה. צבי יקר שלנו, בבית תורה לא יהיו ספרים, רק התנ״ך וצנע וענה. והנה ביתנו, ארון הספרים מתפוצץ, ואתה ואחיך קוראים לסוף ספרים, ואנחנו גורמים. ליעל החמודה, ספר ניתן לך, ואומר לרגלנו, ואנו קוראים ספרים, ואוהבים זאת מאוד. שי מאיתנו, שבוע הספר, סף שין, סמך זין. סף שין, סמך זין, ספר זה. ושמחה, הקורס קצינים, אנחנו עומדים מצדיעים לך על יכולת הכושר התבונה, הרצון, הנחישות לסיים קורס קצינים למרות כל הקשיים. עדי יקרה, ספר מתנה לעדי החמודה מאוד. סבתא אוהבת אותך מאוד מאוד. חיוך, לבביות, נינוחות, רוגע, סבלנות. לערבב את החומרים הנ"ל ולהוסיף גם כובע מהמם מחמם. אצלך אלי במכללה, אצלך מיכל בבית הספר. לשם יש משמעות רבה. לפני אלי ועכשיו מיכל ואלי. והחיים הם לפני שנפגשנו ואחרי שנפגשנו. והכל ביחד עד 120, אמא ואבא. גם השם של הספר יש לו הרבה יותר משמעות עכשיו, לפני ואחרי. לפני שנפטרה ואחרי. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. ירושלים, עיר שבה צומחים דורות של תלמידי חכמים, והיא מפיצה תורה לכל העולם. כך רבקה מחנכת גולה החפצה להנחיל לתלמידיה מורשת חיים שלמה. עבדתי עם רבקה 13 שנה במרפד, ולפעמים יש איזה חשש אם אדם עובד עם מישהו תחת סמכותו, זה פוגע בחברות, במתח שבין מנהל ועובד, אבל אצלה זה רק חיזק את החברות. וכל היחס שלה בעבודה היה יחס של שווה בין שווים, היא שיתפה אותנו, היא שמחה עלינו. כולנו יודעות שאצל רבקה השואה וכל הסיפורים על השואה זה היה בתוך תוכה. וכל שנה ביום השואה רבקה הייתה נוסעת לכל מיני חורים כדי לדבר. שנה אחת אמרתי לה, רבקה, אני בא איתך, אני רוצה לשמוע מה את אומרת. דממה הייתה בקהל. היא הצליחה להפנט את כל האנשים. במרפד בפסגות, בקיץ יש תמיד השתלמויות למורים, והדברים שהביאה היו דברים מאוד מיוחדים, מאוד איכותיים, ברמה מאוד גבוהה. היה גם טיול שהייתה מרגעת לנשים, וזה היה כל כך כיף, כי היינו משתוללות כל הדרך, ומשתתות ושרות, ורבקה כמובן הייתה הרוח החיה מאחורי זה, והולכים בלילה לרחצה בכנרת, וכל מיני צחוקים, ובאמת, הקו ששזור לאורך כל הדברים שהביאה, זה דברים ברמה גבוהה מאוד. היא תמיד הייתה מדברת על הנוער ועל התקווה ומה יהיה, ושהם דור העתיד, וכמה הם נהדרים, וכמה הם מקסימים, וצריך להבין אותם ולהרגיש אותם, וזה מה שהיא עשתה. ירושלים לא חולקה לנחלות. תפקידה לאחד סביבה את כל שבטי ישראל. כך גם סבתא רבקה, שחשיבות אחדות המשפחה עומדת לנגד עיניה. כל ילד ונכד עבורה הוא יחיד ומיוחד. מנהלת בית ספר והייתה עובדת קשה וכולי, תמיד הבית היה בראש מעייניה. לוקחת במידה הזאת, מי שהיה מגיע ראשון לשבת, היה פותח את החבילות. זאת אומרת, זה, אז הייתי אומרת לאמא, זה גדול עליו יהיה. אז היא אומרת לי, בסדר, לשנה הבאה. וכשילדתי השנה בן, והיה ברית, ילדתי בחנוכה את אורי, אז מצאתי בין הבגדים שהיא אמרה לי לשנה הבאה, לשנה הבאה, שהיא קנתה בגד מקסים, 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 ואמרה לי, הנה, שנה הבאה בטוח יהיה אירוע, בטוח יהיה איזה משהו שאת צריכה בגד שהוא יראה כמו שצריך. וכשהלבשתי לו את זה בבוקר, אמרתי לו, אתה יודע מי קנתה לך את הבגד יגל? אז אומר לי, מי? אמרתי לו, סבתא רבקה. אז אומר לי, מה פתאום, היא בשמיים? אמרתי לו, לא, היא חשבה עליך כבר שנה שעברה, שאתה תצטרך להיראות יפה בברית של אורי. כל פעם שמישהו עשה משהו מוצלח, אז היא אמרה,
כמה הוא מוצלח, אז אמרנו לה, כמה הוא דומה לך, איך דומה לך, דומה לי, נכון, נכון. הם באמת ירשו את זה ממני. בכל דבר, ולא משנה אם זה היה הגדולים או הקטנים, או צבי, כשהוא קיבל את, את הקצונה בכלל, אמא שלי הייתה איתי במצפה רמון, וכולם היו איתי, והסבא והסבתא מהשואה, העמיסה את כל המטען של כל השנים, כל מה שהיא עשתה, זה היה, כל מה שהילדים שלה עשו, זה היה הצלחה שלה, הצלחה של הדורות הקודמים, הילדים שלה היו בעיניה הדבר הכי מושלם בעולם. אני מקווה שבעוד 30 שנה כל הילדים שלי יחליטו בטווח השנים הזה לעבור ליישוב הזה ולחיות עם סבא וסבתא כאן במקום הזה לאורך ימים ושנים בעזרת השם. כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שאוהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך. החיוך שלך אמא שלי, חולם שתמיד תחייכי. מה לא הייתי עושה בשבילך אמא שלי, כדי שממני אף פעם לא תלכי. כי אין בעולם אהבה מי שלא ראה שמחת בית השואבה בבית המקדש, לא ראה שמחה מימיו. אחת התכונות הבולטות אצל רבקה הייתה שמחה אמיתית בכל הלב ומכל הלב.
במה אברך אתכם? רק במילים הכי הכי חמות וטובות ואוהבות. שיהיה לכם טוב כל החיים. שתמשיכו לחייך ולרקוד ולשמוח. כל החיים יחד עם ההורים ועם המשפחה. ובעזרת השם שנדע רק שמחות בשיתוף כולם. מזל טוב מאומקה דליבה, מאימא שאוהבת אתכם מאוד. זה אימא, מלאת אמונה, מלאת שמחה ומלאת חיות. כל היה באמת מתוך שמחת חיים, תוך משהו מאוד עמוק של ראיית הצד הטוב, של לשפוט אנשים לטובה. ההסתכלות שלה על הסיטואציות היומיומיות היו באמת בצורה של, הייתה רואה את ההומור שבהם, והייתה יודעת לספר את זה בצורה כזו שהייתה פשוט מגלגלת את האנשים. אחד הטיולים שנסענו, אני ארגנתי טיולים בחול המועד, ואנחנו לאיזה ואדי, והשאירה את האוטו, והיה שם מצלמה, הגענו, פרצו את האוטו. זאת אומרת, טוב, אז הלכה המצלמה, אז נקנה חדשה בצורה... בכלל לא, אוי אוי אוי, מה קרה? על כל דבר אומרת, הכל מושלם, הכל טוב, ואני באופי מאוד ביקורתית, והיא כל העולם ורוד, והייתי מתווכחת איתה, והייתי אומרת לה שאם רוצים לתקן את העולם, אז חייבים לראות את הפגמים, והיא לא, הכל מושלם אצלה, ואני חושבת שיש לה חלק מאוד גדול בזה שהיום אני... קצת יותר מתונה ממה שהייתי בעבר. כל שמחה, זה היה אצלה שמחה רצינית. היא הייתה יודעת שאחת הבנות בהיריון, היא הייתה צועקת מאושר, למרות שזה לא לידה ראשונה. ותמיד הייתה יודעת כבר בחודש הראשון, ושהייתה צועקת, היו אומרים לה, רגע, עוד מעט כל השכנים ישמעו. סבתא רבקה, כל מוצאי שבת, שרה איתנו שירים ורקדה, ואז כל הזמן אנחנו רקדנו ושמחנו, ואז כל הזמן במוצאי שבת היא אמרה לנו, רוצים שנרקוד, ואז כולם ענו לה כן, ואז רקדנו. לפני חודש נולדה לנו רבקה תמר, שהיא עם כל הקושי בשם ובמשמעות ובתהליך, היא מביאה לנו גם הרבה הרבה עוצמות ורצון להמשיך בדרך של אימא, שהחיים היו, היא ידעה לנצל את החיים, היא ידעה ליהנות מהחיים, ידעה לתכנן אותם, ואני מקווה שרבקה החדשה, הקטנה, תיקח מאימא הרבה הרבה דברים. פנייך יפות, מי יזהו דמעות, בגדייך מלאים, אבק דרכים, ואת פוסעת חרש, אוספת את פיסות, שברי חייך, פזורים בין החולות. התנערי מהפרקומים, לבשי בגדי תפארתך, עמי. על יד בן ישי בית הלחמי, כובע אל נפשי גאלה. עינייך מעידות הלילה בלי שינה, ליבך זועק עם האדמה, ואת פוסעת חרש בין הרגבים, תוהה אם עוד יבוא הקץ לנדודים. התנערי מהפרקומים, לבשי בגדי תפארתך, עמי.
על יד בן ישי בית הלחמי כובע נפשי גאה עליי